חורזים חרוזים, כל מה שאת צריכה כדי להכין תכשיטים יפים. אוקיי, לבסיס של הצמיד אנחנו משתמשים בקוביות, קוביות 4 מילימטר. אנחנו כמובן משתמשים בקוביות של תור, חור יחסית גדול ומעוגל, ששומר לנו על החוט. קודם כל, הדבר הראשון שאנחנו עושים בטכניקת פאות השטוחה, זה בוחרים את הרוחב שאנחנו רוצים לצמיד במקרה הזה. הרוחב, מספר החרוזים שאנחנו נשחיל חייב להיות זוגי. עכשיו אם אני משחילה 4 חרוזים, מן הסתם 4 חרוזים יהיו הרוחב שלי. אני אוהבת את הצמיד שלי קצת יותר רחב. אז אני אמשיך להוסיף חרוזים עד שאני אגיע לרוחב שמספק אותי. נראה לי ש10 קוביות במקרה שלי מספיקים לי, ולכן אני אשים רק 10. בשלב השני אני לוקחת קובייה נוספת, משחילה אותה על המחט שלי. אני לא נכנסת לקובייה האחרונה שהשחלתי, אלא לזו שאחריה. אני מדלגת על זו ונכנסת לזו. אתם רואים שנוצר לי כאן כמו זוג וחרוז? עכשיו אני משחילה קובייה נוספת, ושוב אני מדלגת על הקובייה שאחרי הקובייה שאני יוצאת ממנה ונכנסת לזו שאחריה. שוב פעם, משחילה קובייה, נכנסת לא לקובייה שאחרי הקובייה שאני יוצאת ממנה, אלא לזו שאחריה. ואני חוזרת על זה פעמיים נוספות לגודל שאני עשיתי. כפי שאתן רואות, בעצם מה שקרה כאן זה שהשורה הראשונה שהשחלנו התפצלה לנו לשתי שורות, ולכן בעצם אחרי שהוספנו שורה אחת רק של חרוזים, יש לנו כאן 3 שורות, 1, 2, 3. עכשיו מה שאני עושה, אני קושרת את שני החוטים פעמיים, על מנת שהשורה הזאת לא תזוז לי יותר. עכשיו אני רוצה להוסיף כאן את השורה הבאה. אני משחילה שוב פעם קובייה, ואני נכנסת לקובייה האחרונה שהוספתי, שזו הקובייה הזו, ואני בעצם מסתובבת, נכנסת אליה ככה, מלמטה כלפי מעלה. ועכשיו שוב לוקחת קובייה. עכשיו יותר קל לנו לראות את החרוזים שאנחנו אומרים להיכנס אליהם, כי הם חרוזים בולטים. אבל בעיקרון אם אנחנו מתבלבלות, אז אפשר פשוט עוד פעם מדלגים. אני לא נכנסת לקובייה שאחרי הקובייה שאני יוצאת ממנה, אלא לזו שאחריה, הבולטת יותר. חוזרים על זה עד שמסיימים את השורה. הוספתי עוד שורה, עכשיו אני רוצה להוסיף שורה נוספת ואני עושה בדיוק את אותו דבר. אני שוב פעם מסתובבת לכיוון העבודה, אני נכנסת לחרוז האחרון שהוספתי, רק מלמעלה לכיוון מטה. ושוב ממשיכה עד סוף השורה.
אגב, בסרטון הזה אנחנו משתמשים בקוביות בפיוטה, אבל אפשר להשתמש פה בכל חרוז יפני אחר. אין פה שום בעיה להשתמש עם ונציות, משולשים, דליקות, אקסים, כל חרוז שרק תרצו. עכשיו אנחנו שוב מסתובבים לחרוז האחרון שהוספנו מלמטה כלפי מעלה. אנחנו ממשיכים להוסיף שורות עד שאנחנו מגיעים לאורך שאנחנו צריכים. הוספנו כמה שורות, ועכשיו קרה מה שצריך לקרות וקורה בכל תכשיט כמעט שאנחנו מכינים. החוט מתחיל להיגמר. אני בשלב שהחוט הוא בערך 10-15 סנטימטר כבר מוסיפה חוט חדש. אני לא אוהבת שנשאר לי קצה חוט. אני עובדת בשיטת הטיולים כשאני מוסיפה חוטים. יש שיטות אחרות כמו קשרים. אני פחות אוהבת לעבוד בשיטה של הקשר. משתי סיבות. אחת, לפעמים אנחנו עובדים עם חרוזים מאוד מאוד קטנים, וקשר סותם יכול לסתום לנו את החור של החרוז. דבר שני, לא כל אחת עושה את זה תמיד נכון, ואז הקשר יכול להיפתח, וראיתי במקרים שזה כבר קרה. ובמקרה גרוע אפשר להישאר עם שני חלקים של תכשיט ביד במקום חלק אחד. השיטה שאני מראה לכם זו שיטה שאני עובדת בה כבר שנים מאוד מאוד ארוכות, קרוב ל10 שנים. לימדתי אותה מאות תלמידות, ולא קרה לי פעם אחת של תלמידה נפתח תכשיט בגלל ההוספה של החוט. מה שאני עושה, אני לוקחת את החוט הישן, אני תוקעת את המחט בצד, אני משחילה חוט חדש על מחט חדשה. מבחינת אורך למתחילות בין 1.5 ל2 מטר, עדיף לא יותר מזה. מה שאני עושה, אני מטיילת עם החוט לאיפה שהחוט הישן נמצא. אני אמורה לצאת מאותו חרוז. אני נכנסת באלכסון עם המחט. בפיוטה אנחנו מטיילים באלכסון, לא בקו ישר, כי מה שקורה בקו ישר זה שאם אני אלך פה ישר, אתם רואים פה את המחט, אז כמובן שגם יראו את החוט. אני נכנסת באלכסון, משחילה את החוט החדש, משאירה לי קצה גם של בערך 10-15 סנטים, וממשיכה לטפס למעלה באלכסון. לא לשכוח שהחוט הזה לא תפוס בשום מקום, ולכן כשאנחנו מטיילות אנחנו עושות את זה בצורה עדינה, כי אם אני עכשיו אמשוך את החוט בבת אחת, הוא פשוט יצא לי מהצד השני, הוא לא קשור כאן לשום דבר, הוא לא תפוס. אני יוצאת מהמקום שממנו אני אמורה לצאת, אני מוציאה את המחט, נכנסת לקצה שהשארתי של החוט החדש, ומתחילה לטייל עם הקצה הזה גם כן. אני נכנסת פה ליד. עם הקצה כשאני מטיילת אין משמעות לאיפה אני הולכת, זה לא ממש משנה. העיקרון בטיול הוא שאני פשוט מטיילת עם החוט עד שאני מגיעה לנקודה שהחוט לא יכול לחזור אחורה לבד. אני מרגישה מספיק בטוחה שהחוט תפוס טוב בתוך העבודה. עכשיו טיילתי כאן, אני יורדת חזרה למטה. גם שימו לב תמיד באלכסון. אנחנו יכולים לעבור דרך 2 חרוזים, 3 חרוזים, זה לא משנה. יורדת למטה ואני אעלה שוב למעלה. עכשיו שימו לב, גם אם אני אמשוך עכשיו את החוט, החוט החדש בצד הזה לא זז. זה אומר לי שכבר טיילתי מספיק, אין סיכוי עכשיו שהחוט יחזור לבד מלמעלה למטה פעמיים, ואז יטייל לכאן וייפתח. ולכן אני פשוט אגיע למעלה, ואגזור אותו. וסיימתי להוסיף את החוט החדש. אני משחילה את המחט בחזרה לחוט הארוך.
ועכשיו נשאר לי לטייל עם החוט הישן, ואני עושה את זה בדיוק באותה צורה. אני יורדת למטה באלכסון, זה שיטה טובה דרך אגב גם לחזק את התכשיט שאנחנו מטיילים. ואני ממשיכה. ירדתי, עכשיו אני עולה. אפשר ללכת פעם שמאלה, פעם ימינה, זה לא משנה. כל עוד אנחנו בקו של החוט הישן, אנחנו לא הולכים פה ישר. החוט נתפס לי פה, שחררתי. ואני ארד שוב פעם למטה. זהו, טיילתי למטה, עליתי למעלה, ירדתי למטה שוב. אין סיכוי שהחוט הזה ייפתח או יזוז אחורה. אני גוזרת אותו. ויש לי את החוט החדש שאני צריכה להמשיך את השורות הבאות. אנחנו סיימנו את האורך של הצמיד, אורך הרצוי, למידה שאנחנו רוצים. צריך לקחת בחשבון שאנחנו צריכות להשאיר בערך 1.5 סנטימטר, 2 סנטימטר לסוגר, תלוי באיזה סוגר משתמשים. אבל בערך בין 1.5 סנטימטר ל2 לאורך של הסוגר. לכן אם אתן רוצות שזה יתאים לכן בול על היד, אתן עושות את האורך של התכשיט של הצמיד שאתן רוצות, פחות 2 סנטימטר. אני רוצה להשתמש כאן בסוגר מוט. זה סוגר מוט, יש פה 5 לולאות, ולכן אני אצטרך ליצור כאן 5 לולאות גם כן. מה שאני עושה, אני מתכוונת להוציא את הלולאות מה5 חרוזים הבולטים שיש לי כאן בסוף הצמיד. מה שאני אעשה, אני צריכה לצאת בעצם מהחרוז הזה, אני מסתובבת כאן. ואני מטיילת בין החרוזים כלפי מעלה. אני צריכה לצאת כאן מהחרוז שלפני החרוז הזה. ממנו אני צריכה לצאת, כי אני צריכה לצאת מהחרוז הזה כלפי מטה. אוקיי? יופי. עכשיו אחרי שאני יוצאת מהחרוז שלפניו, אני נכנסת לחרוז הזה מהצד השני. ועכשיו מה שאני עושה, אני אשחיל חרוזי ונציה גודל 11. אפשר להשתמש פה בחרוזי 15 רק שהם קצת קטנים, והם יכולים להיכנס לתוך הקובייה ולסתום אותה, אז אני מעדיפה להשתמש ב-11. אני אשחיל כאן, בואו נאמר 8 חרוזים לדעתי. ועכשיו מה שאני אעשה, אני אכנס לקובייה מהצד השני. אתם רואים? כבר נוצרה לי הלולה הראשונה. אני אעבור בתוך החרוזי 11 פעם נוספת כדי לחזק. אוקיי, עכשיו אני עוברת לקובייה הבאה באלכסון כמובן. ולקובייה הבולטת הבאה גם כן. אני אחזור על אותה פעולה כמו שעשיתי בקובייה הראשונה. אני משחילה 8 חרוזי ונציה. ואני נכנסת לקובייה מהצד השני. מאיפה שהחוט שלי יוצא, גם המחט שלי יוצאת. שוב יש לי לולאה. ואני נכנסת לחרוזי 11 פעם נוספת לחיזוק.
אני חוזרת על הפעולה הזאתי בעוד 3 חרוזי קובייה הבולטים. אני עוברת דרך החרוז הקובייה הבא ולחרוז קובייה הבולט הבא, וחוזרת על הפעולה הזו שוב. הוספנו את כל 5 לולאות לתכשיט. כמובן מי שרוצה לשים סוגר שיש בו רק לולה אחת, עושה פשוט לולה אחת גדולה באמצע, לא צריך לעשות את כולם. עכשיו מה שאני עושה עם החוט הזה, אני מטיילת איתו כמו שטיילנו עם החוט כשהוספנו את החוט, ואני גוזרת אותו. סיימנו עם הצד הזה, ואנחנו נעשה את הלולאות גם בצד השני. סיימנו את הצד הזה, התפטרנו מהחוט, עכשיו נשאר לנו לעשות את אותו הדבר גם בצד השני. אוקיי, שני הצדדים שלנו עכשיו עם לולאות מוכנות לסוגר. מה שאנחנו עושים עכשיו זה את הקישוט באמצע. מי שלא רוצה לעשות את הקישוט לא חייבת, צמיד הוא יפה גם כמו שהוא. בשביל הקישוט אנחנו נצטרך את חרוזי 8 וחרוזי הפרסיוזה. אוקיי, להוספת הקישוט באמצע אנחנו צריכים את חרוזי 8 בצבע המדגיש, חרוזי פרסיוזה מבריקים וחרוזי 8 בצבע הרגיל. אני בחרתי פה שילובים של ברונזה ורוד עם הרקע הוורוד סגול מג'נטה הזה. מה שאנחנו צריכות לעשות עכשיו זה לצאת אנחנו עושות את הקישוט בעצם באמצע, אנחנו צריכות להחליט כמה רחב אנחנו רוצות אותו. את יכולה לעשות אותו ברוחב כזה, ברוחב כזה, כל אחת לפי הטעם שלה והרצון שלה. אני חושבת שאני אתחיל אותו בערך מכאן, זה אומר שאני בערך אסיים אותו כאן. אני משחילה את החוט. שוב, מבחינת אורך, זה עניין של שיקול. אם את מתחילה, לא יותר מ2 מטר, להשאיר תמיד 10-15 סנטימטר בקצה לפחות, כדי שיהיה לנו אחר כך לטייל איתו. אני עכשיו מטיילת איתו כלפי מעלה, כי אני רוצה שהחוט לא יזוז לי. אני מחזיקה את הקצה עם האצבע שלי, כדי שהחוט לא יזוז, ויצא לי מהצד השני. ועכשיו אני מסתובבת חזרה. אנחנו מתחילות להשחיל את חרוזי הוונציה. אנחנו משחילות 6 חרוזים מהצבע הרגיל, 3 חרוזים מהצבע המדגיש, 3 חרוזים מהצבע הרגיל, שוב 3 חרוזים מהצבע המדגיש, ו6 חרוזים מהצבע הרגיל. כל החרוזים מושחלים. עכשיו מה שאני עושה, אני מניחה לי את החרוזים שהשחלתי פה בקו ישר, ואני נכנסת לקובייה מלמעלה למטה. לא ככה, ככה. פשוט הקובייה שמקבילה לי בצד השני. ומותחת את החוט. אוקיי? יש לי פה כבר את השורה הראשונה של הקישוט. עכשיו אני פשוט עוברת
לקובייה ליד הקובייה שנכנסתי אליה, מלמטה כלפי חוץ. ואני שוב משחילה אותו הדבר. 6 חרוזים צבע רגיל, 3 מדגיש, 3 רגיל, 3 מדגיש, 6 רגיל. משחילה אותם עד הסוף. ואני נכנסת לחרוז קובייה ליד זה שיצאתי ממנו בשורה הקודמת, מלמעלה כלפי מטה. ומותחת. אוקיי, עכשיו הם אחד ליד השני, פשוט יעבור פה, שהחוט יצא לי משם. ושוב אני נכנסת לקובייה ליד, זו הקובייה שאני יוצאת ממנה, אני נכנסת לקובייה ליד כלפי חוץ. אני חוזרת על התהליך הזה עד שאני מגיעה לרוחב של הקישוט שאני רוצה. אחרי שנראה לי שאני אגיע לרוחב שאני רוצה, אני אספור את כמות הקוביות שיש לי בכל צד למעלה ולמטה, כדי לוודא שזה באמת אמצע, ואין לי בצד אחד יותר קישוט מהצד השני. סיימנו את הקישוט. ספרתי שיש לנו 14 קוביות מהצד הזה ו14 קוביות מהצד הזה, זאת אומרת שאני בול באמצע. עכשיו השלב הבא של הקישוט, אנחנו בעצם עושים את אותה פעולה בדיוק, רק שאנחנו משלבים את הפרסיוזה שלנו בדרך. עכשיו מה שאני צריכה לעשות זה לצאת מאותן קוביות שנכנסתי אליהן בשלב הראשון, מאותן קוביות אנחנו יוצאים גם בשלב השני. אני פשוט אסתובב כאן, אני ארד למטה. ועכשיו אנחנו משחילים את הסדר הבא של החרוזים. אנחנו שוב משחילים 6 חרוזי ונציה בצבע הרגיל. ונציה מדגישה חרוז פרסיוזה, ונציה מדגישה חרוז פרסיוזה, שוב ונציה מדגישה וחרוז פרסיוזה. סך הכל יש לנו 3 חרוזי פרסיוזה כאן. שוב ונציה מדגישה ו6 חרוזי ונציה רגילים. ואנחנו נכנסים כאן לאותה קובייה שנכנסנו בה בשלב הקודם, מצד לצד, כך שהיא תשב לנו פה מעל, ואנחנו ניכנס לקובייה ליד, שזו הקובייה הבאה שנכנסנו אליה בשלב הקודם, ואנחנו נחזור על אותו תהליך שוב עד שנעבור בכל הקוביות. שוב נשחיל 6 חרוזי ונציה 8 בצבע הרגיל. 1, 1, 1, 1. אנחנו עוברים לצד השני ונכנסים לקובייה.
אוקיי? ועכשיו שוב אנחנו ניכנס לקובייה ליד. ונחזור על התהליך שוב לאורך כל הקישוט. הצמיד מוכן, סיימנו להוסיף את כל שורות הקישוט. תראו איזה יפה זה מנצנץ. מה שנשאר לנו זה להיפטר מהחוט הזה, כמובן שוב פעם על ידי טיולים בתוך החרוזים בבסיס של הצמיד. תראו כמה חשוב להשתמש בחוט שתואם לצבע של החרוזים. לא רואים פה כמעט את החוט בצדדים, השתמשתי בחוט 1G סגול כהה, כי זה מה שהכי התאים פה לצבע של הבסיס שלנו. זהו, סיימנו לטייל. אנחנו עכשיו ניקח מספריים. נגזור את החוט וסיימנו את הצמיד. כל מה שנשאר לנו לעשות זה לחבר את הסוגר עם לולאות. אנחנו נעשה את זה עם שני פליירים. כל מה שאנחנו צריכים לסוגר זה לולאות חיבור בעצם ואת הסוגר עצמו. צד אחד של הסוגר מחובר, אנחנו מחברים לצד השני. עכשיו בסוגר מוט מאוד חשוב שכשאנחנו מחברים אותו לתכשיט, אנחנו מחברים אותו כשהוא סגור, לא כשהוא פתוח, כי הרבה פעמים ראיתי בנות שניסו לסגור אותו פתוח ובטעות סגרו את הצדדים ההפוכים שלו, כי לסוגר יש בעצם שני צדדים. והוא צריך להיכנס אחד בתוך השני, ואם תשימי את הצד השני ככה ותחברי אותו, אז הוא לא יוכל להיסגר. עכשיו אנחנו מחברים את הצד השני בדיוק באותה צורה. סיימנו לחבר את הסוגר. אפשר לפתוח ולסגור אותו. והצמיד מוכן. טיפ אחרון, אתם בוודאי שמתם לב שחיברנו את הסוגר עם חוליות מתכת לצמיד, ללולאות, ולא חיברנו את הסוגר ישירות דרך החריזה עם החרוזים לתכשיט. יש לזה סיבה, זה נובע מניסיון אישי. בשיטה הזו אנחנו יכולים להחליף את הסוגר כל פעם שאנחנו נרצה. היה לי צמיד שחיברתי אותו, בהתחלה הייתי מחברת את הסוגרים ישירות לתוך התכשיט עם החריזה ולא עם לולאות. סוגר נשבר לי והייתי צריכה להכין את הצמיד מההתחלה, אז פשוט חבל, ולכן אני מאז מחברת את זה עם חוליות חיבור שאפשר לפתוח אותן ולהחליף את הסוגר מתי שרוצים.